המחנה הזה באמת חשוב לך, אה? יותר מכל דבר בעולם. אולימפוס, תכירו את צוות טורינו. עם אירוע ימים שאולימפוס שלטו במחנה. מחנה חדש, קיץ חדש. בואו ננסה לשים את הכל בצד ופשוט ליהנות. צוות אולימפוס, אוסף את השברים. אני לא רוצה להיות עם עוד אחד אחר. אני רוצה את יונתן. וחוזר למחנה כדי לגלות שבגליס הכל יכול לקרות. תגידו שלא התגעגעת לגמרי. גליס, העונה החדשה, החל מ-16 במארס, בערוץ הילדים. נעת העונר.